שלום, אתם נמצאים בפוטו אליה. אנחנו שלושה דורות של צלמים שמתעדים את הארץ. סבא באמצע, זכרון לברכה, התחיל לצלם מ-1924 ואילך. ואנחנו בעצם הצלמים הכי ותיקים שעדיין ממשיכים בארץ. סבא נולד באורפה, אורפלי, בדרום מזרח טורקיה, ואנחנו ממוצא ארמני, וב-1915 הוא היה בצעדת מוות בשואה הארמנית לכיוון המדבר הסורי. עכשיו, אמא שלו חשבה שהם הולכים למות, אז התחילה לחשוב על דרכים לפחות להציל אותו. עבר שמה ליד הקבוצה שלהם איזה קורדי, והתחננה אליהם, בבקשה, תיקח אותו, תעשי איתו מה שאתה רוצה, רק תוציא אותו מהקבוצה. הקורדי לקח אותו ומכר אותו כעבד בשני מטבעות זהב. זה מה שהציל את חייו בעצם. ומי שקנה אותו, התעסק במתכות. היה צריך מישהו להפעיל את המפוח של המבער מהבוקר עד הערב. כשזה קרה, הוא משוער שהגיל של סבא שלי היה בסביבות 4.5-5, אנחנו לא יודעים בוודאות. עכשיו, מה שקרה אחרי זה, אחרי שבועיים שהפך לעבד, אשתו של הבן אדם נפטרה. וזמן קצר אחרי זה, הוא התחתן מחדש. עכשיו, האישה החדשה לא רצתה אותו. היא זרקה אותו לרחובות. הוא התחיל, היה צריך לקבץ נדבות משוער בסביבות איזה חצי שנה. את הזמנים גם אנחנו לא יודעים פה. עד שאמריקאים, וזה מתועד היטב, American Near East Relief Foundation, אספו 100,000 יתומים מהאזור והביאו אותם למזרח התיכון, סוריה, לבנון ופה. פה זה אומר זה נצרת. עכשיו בבית היתומים שאלו את סבא מה שמך, אליה, שם משפחה, הוא לא יודע, הוא לא זוכר. אז שאלו אותו מה אבא שלך עשה, מה הוא מכר? הוא זכר קפה. אז קיבלנו שם משפחה בעקבות הקפה, קהווג'יאן. איך הוא נכנס לצילום? אחד המורים שלו היה צלם. היה לוקח אותו לא ללמד אותו, אלא אז היו נגטיבים מפלטות מזכוכית. היה צריך מישהו לסחוב את ה-4-5 פלטות האלה שזה משקל באיזשהו שלב. אז, אבל זה מאוד סקרן אותו, איך אפשר לתפוס את הנוף על פלטה. זה כמו קסם. אז התחיל לשאול שאלות. מדי פעם קיבל תשובות. עד גיל 16 אמרו לו זהו זה, אתה גבר, לך תסתדר לבד. הגיע לירושלים. יחד עם 9 יתומים, נתנו להם איזה חדר ברובע הארמני במחסן. איזה סבתא טיפלה בהם מבחינת אוכל וכביסה, וכולם עבדו ושילמו לה כמובן. סבא התחיל לעבוד בחנויות צילום בשם אחים חנניה, בכיכר צהל. איפה שפנינת ירושלים היום, אז היה מלון פאסט למעלה ולמטה היו חנויות. ושלושה מאלה שהיו של אחים חנניה. הוא אהב את המקצוע, הוא התקדם ממש מהר. הבעיה שבאמצע שנות ה-30, אחים חנניה רצו להעביר את העסק לאנגליה. עכשיו סבא אמר, כאילו, בדיוק קמתי על הרגליים ואתם כאילו נוטשים אותי. אז החליט שהוא קונה את העסק. עוד בעיה שלא היה לו כסף, אז הוא היה צריך לעשות זה בתשלומים. ואחים חנניה ביקשו 3 פעמים מה שהמקום היה שווה, בתשלומים כמובן. אבל תוך 3 שנים הוא כיסה את כל החובות שלו והפך להיות אליה פוטו סרוויס. עכשיו פה רואים approved military photographer מספר 7, הוא עשה עבודות לבריטים, formerly חנניה ברדרס, אחים חנניה מן הסתם. תיבת דואר 2 ספרות, מספר טלפון 4 ספרות. ניר ברקלס בנק. ברקלס בנק זה הבניין הראשון שעדיין קיים של העירייה. עכשיו הכל טוב ויפה, העסקים פורחים עד לקראת 48. יומיים לפני מהומות 48 בא אליו קצין בריטי ואומר לו, אתה חייב להוציא את הדברים, הולך להיות בלגן. ומביא לו 2 מסעיות צבאיות ומעביר את רוב הציוד שלו, כולל הנגטיבים שיש לנו, לרוב הארמני במחסן. עכשיו, יומיים אחרי שהעבירו את הכל, כל אזור של ממילה נשרף. וכולל החנויות של סבא. 3 החנויות האלה, רואים פה אליה פוטו סרוויס, וזה מלון פאסט למעלה. אבל למזלנו הכל היה שמור ברובע הארמני במחסן, והם נשמרו שם עד 1987. זה הזמן
שההורים שלי החליטו לעשות סדר. מה הם מגלים? ארגזים של פלטות. אז שואלים את סבא, מה כל זה? אומר, צילמתי כשהייתי צעיר. זה לא כזה חשוב. אז אבא אמר, טוב, אז בוא תספר לי קצת. מי נגד מי, מה התאריכים, וכמעט כל תמונה יש סיפור מאחוריו. ועשינו את הארוחה הראשונה במלון אמריקן קולוני. הקטע שההדף של תגובות שקיבלנו, לא ציפינו הצלחה כזאת. ואמרנו, אוקיי, עלינו על משהו. הפסקנו לצלם אירועים וסטודיו, ונתנו את כל הכוח שלנו לתמונות האלה. בקטלוג, הדפסה, הוצאנו גם את הספר, ג'רוסלם, through my father's eyes, ובספר הזה בחרנו את התמונות בצורה כזאת שמראת החיים היומיומיים, העבודות, הנוף, הדתות, הרוב של ירושלים, אבל יש גם טעימות של תל אביב, יפו, חיפה וכן הלאה. ומאז נבחרנו אחד מעשרת המקומות שאסור לפספס בירושלים, בעיתון Time Out מגזין, National Geographic, עשו עלינו סרט, וזהו, אנחנו עדיין ממשיכים.